אני שואל אתכם, תענו לי בכנות, תהיו אמיתיים איתי. רק אתכם, לא אותם, אתכם אני שואל. אתם הייתם בחופי ים. אתם יודעים מה זה בריכות. אתם הייתם בבריכות. אתם הייתם בחופי ים. אתם הייתם שם. אתם יודעים איך מתלבשים שם. אתם יודעים איך באים לשם לבושים. אתם יודעים מה אוכלים ושותים שם. אתם יודעים שם מה שותים. אתם יודעים את זה. אתם יודעים איך מתנהגים בים ובבריכות. אתם יודעים את זה. אתם הגברים, אתם יודעים איך הגברים חושבים שם שהם רואים את מה שהם רואים שם. בואו, תגידו את האמת, תהיו גברים. גבר שהולך למקומות האלה, שיש שם נשים בבגד ים, הוא יודע מה הוא חושב על מי שהוא רואה. הוא יודע איך הוא חושב על מי שהוא עכשיו אברהם מולו. אתם יודעים איך מדברים שם, איך מדברים אליהם, איך מדברים עליהם. אתם יודעים את זה. אתם לא פריירים, פריה. אתם יודעים כל מה שהולך שם, אתם יודעים איך חושבים שם. ואתם גם יודעים יותר מהכל. בעיקר אתם יודעים מה עושים לבנות שלנו שם, ולאן לוקחים אותם משם. אתם יודעים את זה. אתם יודעים את זה, טבריה. אתם יודעים בדיוק מה רואים, שומעים, מה קורה שם, ולאן הולכים משם, אתם יודעים את זה. ואני שואל אתכם שאלה שאתם יודעים את זה, טבריה. איך אתם יודעים לבנות שלכם, לאחיות שלכם, ללכת לשם? תענו לי. תהיו אמיתיים, תהיו גברים. אתם יודעים מה אני אוהב אחרי השיעורים שלי שבא לבן אומר לי, שמע, אני אוהב שאתה אמיתי. קשה לשמוע, אבל זה אמיתי. אין בעיה שזה קשה, אבל תענו לי, תהיו גברים. אתם יודעים מה הולך שם, איך אתם שולחים את הבנות שלכם, את האחיות שלכם לשם. איך אתם לא מתביישים? איך אתם חיים עם זה? איך, בואו תנו לי תשובה, איך אתם נרדמים עם זה בלילה? שהילד שלך, הילדה שלך שם. איך אתה נרדם עם זה בלילה שהילדים שלך הולכים לשם, עם החברים לחוף הים? זה לא פעם היה ארתי, גלידה, וכמה חברים. היום הולכים למקומות האלה. להתמסטל, לשתות, לעשות סמים, לתפוס איזה מישהי. למה לתפוס איזה מישהי? כדי להשתמש בה כמו קופסת שימורים, חד פעמית, כמו כוסות חד פעמיות. להשתמש בהם, לשתות מהם ולזרוק אותם. איך אתם בתור הורים המתביישים? איפה הכבוד של אבא ואמא? ואחר כך שואלים אותי איפה, למה יש כל הצרות, למה יש כל המחלות, למה יש את כל המכות האלה. אומר דוד המלך עליו השלום, כי הלכנו בבושה, הלכנו בחוץ. אדם שלא מכבד, סימן שהוא גם לא מתבייש. כי אדם שהוא יודע לתת כבוד, סימן שהוא גם יודע שיש לו בושה או בישה. ואם אתה רואה בחורה שאין לה בושה, תזכור גם שאין לה כבוד.